How are you doing? Baruch Hashem. I wanted to remind you that there is something very important and must be told. It's a very important message. There is a verse, it's a very important commandment that is saying V'chai Bahem, that a person must live while he's being observant, while he's keeping Torah mitzvot. So, it's true, we're keeping the tradition. Our ancestors have been saved and revealed miracles in the days of the second temple from the Greeks. And the Maccabites, the Maccabim, they were heroes and they've been redeemed and saved. But we today are lighting the Hanukkah candles because we want to see the same miracles in our days, in our lives. So let's try with our thoughts, with our holy intentions, to bring the spirit of the Creator into our lives, that we will be able to perform mitzvot and at the same time also to be happy and to be calm and relaxed and positive in our lives. So may from heaven they will open for us those gates of happiness and satisfaction to keep the Torah mitzvot with a smile on our faces, and that we will not lack a thing. Amen. Amen. הנה אנחנו באים לקיים מצוות הדלקת נרות חנוכה כמו שתקנו לנו רבותינו זיכרונם לברכה עם כל המצוות הכלולות ולתקן את שורשם מקום עליון לעשות נחת רוח ליוצרנו ולעשות רצון בוראנו ויעלה לפניו יתברך כאילו כיוונו בכל הכוונות הראויות לך עובד במצווה הזו וינוע מדינה אלינו עלינו מעשה ידינו כננה עלינו מעשה ידינו כננה ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להדליק נר חנוכה ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה אמן נרות הללו אנו מדליקים נרות הללו אנו מדליקים ועל הנפלאות ועל התשועות ועל המלחמות שעשית לאבותינו בימים ההם בימים ההם בימים ההם בזמן הזה על ידי כהני בכל שמונת ימי החנוכה הנרות הללו קודשים ואין לנו רשות להשתמש בהם אלא לראותם בלבד כדי להודות ולהלל לשמחה הגדול על ניסיך ונפלאותיך ועל ישועותיך מעוז צור ישועתי לך נאה לשבח תיקון בתפילתי ושם תוד הנזבח ושם תוד הנזבח לתחין מטבח מצרם נבח אז אדמור בשיר מזמור חנוכת המזבח חנוכת המזבח ראות צבא נשי ביגון כוחי קהילה
חיה עם ערב ובקושי ושיעבוד מלכות עגלה ושיעבוד מלכות עגלה ובידו הגדולה הוציא את הסגולה חיל פרו וכל זרו יעבדו כבן במצולה דביר קודשו הביא אני וגם שם לא שקדתי ונוגש ועגלני כי זרים עבדתי כי זרים עבדתי וימל מסכתי כמעט שעברתי קץ בבל זהו בבל לקץ שאיבים נושעתי כרות קומת כראש ביקש אגגי בן המדחה ונמיתה לא חשוב מוקש וגבתו נשמתה וגבתו נשמתה ראש ימיני ניסתה ואויב שמו מחיתה רובנה וקניינה על העץ תליתה יבנים נפצו עליי עזבים מחשמנים ופרצו חונות מדי ותימו כל השמנים ותימו כל השמנים אדוני אלוהי שיבתי אליך שיבתי אליך שיבתי אליך ותרפאני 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 אדוני אליתה מן שאול נפשי מן שאול נפשי חיתני מיור דיבור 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 זמרו לאדוני חסידיו חסידיו והודו לזכר קודשו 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 כי רגע באפו חיים ברצונו חיים ברצונו בערב ידים בכי ולבוקרינה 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 ואני אמרתי בשלבי בשלבי בעלמות לעולם אדוני ברצונך עמדת להרי אז עמדת להרי אז הסתרת פניך הייתי נבהל אליך אדוני אקרא אקרא ואדוני אתחנן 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 אתח
So, are you planning to be happy? You should, because Hashem is with you and He is bringing the complete redemption to us all, and in Him we trust, and He is above nature and He is not limited and physical as us. And the reality is that there are no rules of nature, just only obstacles to reveal His loving kindness and His amazing greatness upon us all. So please, don't back off. Be good soldiers. Be strong and positive. And to all of my beloved students that are asking me what to do and what should I think, I tell them you should go and tell that to Hashem. I'm with you, I'm backing you up, I'll pray for you, but you need to take your honesty and your pure thoughts, and to go and talk about it with Hashem. And don't back off and don't give up until all your prayers and requests will be accepted. Amen. Be strong.